רגלנד. 6 שניות, 5 שניות להתקפה. רגלנד משאיר את הכדור שלו, הנה הזריקה, והנקודות הראשונות של חולו. חולון, גולי כדור חוזר. כל הזריקות האלה של הרצליה מחוץ לצבע של אונואקו ושל סמי כהן טובות לחולון. מנקו שלשה, וואו, איזו פתיחה של טוב. הולכים החוצה לג'ונסון עם הזריקה, הכדור שלו בחוץ. קייזר ריבאונד, רגלנד, עוד כדור למנקו ועוד שתיים של רפי מנקו. במפתח קריטי מבחינת הרצליה. ואיזה קצב יש למשחק. רגלנד לג'ונסון מדרת לסל, עבירה עליו. איזה... בב. חטיפת כדור עכשיו של חולון, שלושה מול אחד, בוא נראה איזה נגמר. עוד הוצאה אחת החוצה לשלשה, ורגלנד מדייק עכשיו לשלום. אז אמרנו רגלנד... רגלנד. מנקו רוצה את הכדור, ומנקו מדייק בריאה כדי לשחרר אותו, אבל לוקר עדיין תקוע עם הכדור. התערבות שם של רגלנד שחוטף עוד אחת. הנה חולון על השעון, אגב, שנייה ושבע עשיריות. רואה את רגלנד, הנה קו מדייק, חילופים, ג'ונסון. ג'ונסון כמעט חוטף את הכדור, לא כמעט, חוטף את הכדור, הנה מנקו, שוב לג'ונסון, מחטיא, עוד ניסיון לתקן, ריבאונד עכשיו של רגלנד, חולון עם... דלטון שם עושה תנועה כדי לקבל את זה. לא רגלנד, עם עשר לישון ההתקפה, עובר שם את בב כדי לחדור עד הסוף ושם את השתיים שלו. שמאל שלשה, וואו, והרצליה, לא כשלא קולט, לא בכיוון השלשות בכלל. אחת מ-12 בחולון מראה איך עושים את זה נכון, של מה אני יכול לעשות כבר. ככה עושים את זה נכון. ושלא תגיד ש... שש הפרש. מחליט לחדור עם זה פנימה ומחטיא אונואקו כל הכדור חוזר, לא מצליח להגיע אליו. הולך לרגלנד. מחליט להיכנס עם זה, ושם את השתיים שלו בלי הפרעה. רוני בצבע. הולכים את דלטון. רגלנד. מגיע עכשיו, מקפיץ מעליו את קן. חזרה לרגלנד. הנה הזריקה מרחוק, והכדור הזה נכנס. שלשה ענק. מגיע. קן עכשיו מול רגלנד. שלוש שניות לישון ההתקפה. שתי שניות. מרים את זה לדלטון. זו פעולה פנטסטית. דוסון. רגלנד. רגלנד. מגיע מרחוק, את ראית את החטא, והנה עונשו. רגלנד. פשוט קל וטוב. כן, אונואקו. נימה לבן בליט, על דלטון. הכדור שלו בחוץ, ריבאונד בידיים של רגלנד. חולון יכולה להחזיר לעצמה את היתרון עכשיו. הנה התנועה, הכדור הזה הולך לכיף, נכנס שם על דלטון ומחטיא את הכדור הזה. ריבאונד רגלנד. התקפה, שבע, התקפה סופר חשובה. רגלנד עכשיו, רגלנד, שתי שניות, שנייה, הולך לקייזר, מתרומם את הסל! סל ענק, מתרומם. שמונה, בבי עם ניסיון מרחוק, הכדור הזה בחוץ. זהו, הפועל חולון אחת, בני הרצליה אפס.